לשעבר. עכשיו זה גאווה להגיד לשעבר, שהבן יושב שם על הכס, אין גאווה גדולה מזאת. פשוט כל האנשים המכובדים שיושבים כאן, יושב ראש המועצה הדתית, הרב יונגסטר, הרב קראוס, רעייתו של הרב יונגסטר. האמת היא שקיוויתי לדבר לפני הרב לאו, מכיוון שידעתי שהוא יגנוב לי כמה רעיונות שלו. ולכן הייתי צריך לעשות איזשהו פילמר קטן בתוכנית. האמת היא שאני בטוח שבערב הזה דיברו האנשים על תפקידו של רב הקהילה בקהילה, של הקהילה שהיא העורף של הקהילה, ואני רוצה לקחת את זה לנקודת מבט קצת שונה, וזה העורף שנותנים לאותם אנשי ציבור שעוסקים בעבודה היומיומית של ניהול העיר, שהיא בטח שונה ומגוונת, מכיוון שדיברנו על קהילה הומוגנית, אז זה בטח בעיר עצמה, יש לנו את כל הרבדים. וכשאני מנסה לחזור אחורה לנוף הילדות ומעבר להוריי היקרים על החינוך ועל ההשפעה שהם נתנו בי, יש לי את הדוגמה של הרב יוגל, זכר צדיק לברכה. בתקופה שלמדתי בישיבה התיכונית מדרש יתנו, וברב יוגל היה משהו מאוד מיוחד. וכך גם נזכרתי בתפילה שלפני המוסף בראש השנה, שאותה כמובן נהג הרב יוגל להתפלל. אבל בתפילה הזאת אנחנו תמיד מצפים שמי שיאמר אותה, שמי שיתפלל אותה, הוא יהיה אדם ראוי. למרות שלא אנחנו קובעים מי ראוי ומי לא. אבל כמו בכל קהילה וכמו בכל מקום, יש את אותה דמות שאם היו שואלים אותנו, מי הייתם רוצים שאומר את התפילה הזאת, אז רוב האנשים היו מצביעים על אותם אנשים, ובטח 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 שאותו רב של הקהילה הוא לא פחות ראוי לבוא ולומר את התפילה. ובתפילה הזאת יש בעצם את החיבור ואת הבקשה ואת התחינה שהקדוש ברוך הוא יקבל את תפילתנו, אבל וקבל תפילתי כתפילת זקן ורגיל ופרקו נאה וזקנו מגודל וקולו נעים ומעורב בדעת עם הבריות. ואני ממשיך. וכל צרותינו ויראינו הפוך לנו לכל ישראל לששון ולשמחה, לחיים ולשלום, האמת והשלום, אהב. החוכמה זה להיות מעורב עם הבריות, להיות חלק מהציבור, לדעת שצריך לבוא ולהוביל, לדעת שיש אנשים שונים וצריך איכשהו להכיל את כולם. שמעתי פעם מהרב זינגר שליטה,
שלמה כתוב האמת והשלום, ולא השלום והאמת. אלא כשיש אמת, והולכים בדרך האמת, השלום הוא מובן מאליו. כשיש אמת, ויודעים לעמוד עליה וללכת בדרך הזאת. וכשיש אמת, גם ביחסים שבין אדם לחברו בין אחד לשני, בלאו הכי נוצר לנו השלום. הוא מסתיים את התפילה, כי אתה שומע תפילת עמך ישראל, ברחמים. עמך ישראל מחדיר בתוכו ללא יוצא מן הכלל את כל המעגלים, כמו שהרב לאו שליטה דיבר עליהם, המעגל הקרוב, המעגל השני, המעגל השלישי, ויכול להיות שאפילו מעגלים נוספים. ואני רוצה לאחל לך הרב יונסקר, שלא אומרים שפו של אדם בפניו, שאני בטוח שקהילת שירה חדשה זכתה לרב ראוי, וגם תרשה לי לומר שהרב זכה בקהילה ראויה. שאלו אותי אם אני בעד רבנים, רבני קהילות, רבנים שכונתיים. ואני אומר שאני בעד כל דבר שיעזור לנו ביחד לגרום לכך שהאמת והשלום יהיה. אני רוצה לאחל הרב יונסטר הצלחה רבה, ולאחל לקהילה שירה חדשה שבאמת יזכו ביחד עם הרב יונסטר לבנות ולסיים את המקדש מעט שבו הם התחילו במהרה בקרוב ימים. יישר כוח. ספר שרי המאה כותב כך: זאת לפעמים בישראל חשיבותה של הקהילה הייתה נערכת ונמדדת לפי ערכו של הרב וגדלותו בתורה. בימים ההם, כאשר כבוד התורה עדיין היה גדול בתוך ההמונים הרחבים של היהדות, וראשי הקהילה, מנהיגיה ופרנסיה היו לא רק מוקירי רבנן, אלא שהם בעצמם היו תלמידי חכמים, היו הם מתכבדים בכבודו של הרב ותורתו. והיו ראשי הקהילות מתחרים אלו באלו כדי להושיב על כיסא הרבנות אחד מגדולי התורה המפורסמים, ועליו הייתה גאוותו של הקהילה ותפארתה. ואסיים בלשון הזהב של מרן הרב קוק בעין היה: הנשיאות והשררה צריכה שילבו עמה ההתנשאות והכבוד לפני תיקון העולם וצורך ההנהגה. אמנם ראוי להנהגה של נשיאות רק האיש שכל כך ישרה נפשו בו, עד שאין הכבוד וההתנסות האהובים לו מצד עצמם, כי היא מצד תכליתם, לצורך המשרה שהוא עובד בה. והמבין יבין. יעלה ויבוא מורנו ורבנו, רב קהילת שירה חדשה, הרב יהודה יונסקר. שזכיתי שאהבתם,
הצטופף אצלי בשנים ארוכות, וזכיתי שהוא חתום על תעודת השמחה שלי. פשוט הרב יניב, שעושה הרבה מעבר למה שהעין והאוזן והדמיון יכולים לדמיין למען תורה לגבעת שמואל. פשוט הרב קראוס, שבביטוי שטבעת לפני הרבה שנים, שתקעת יתד כאן בגבעת שמואל, של רבנות קהילה, פשוט קהילת שירה חדשה, היקרה והאהובה. פשוט כל מי שיתקבץ לך, תלמידיי, הרב שטרן שליטה. ראשית באמת צריכים לפתוח בתודות, תודה לראש העיר, שמזכה אותנו כאן, שעוזר ודוחף לפיתוחה של העיר. וצריך לדעת שבמהלך הלא פשוט הזה, במערב המיוחד הזה בגבעת שמואל, בין מי ששומרי תורה ומצוות למי שעדיין לא, והשאלה איפה לשים את המשאבים, באיזה ציבור, מנווט את דרכיו בשום שכל, וידע שכאשר מגדילים תורה, הרי שכל הציבור כולו מרוויח מכך בראש ובראשונה. בימינו, קרנה של הרבנות היא לא מן הגבוהות, לצערנו. כאשר קהילה מחליטה, כבר פעם שנייה, למנות רב, הרי שזו הצהרה שאין כדוגמתה, של אהבת תורה ויראת שמיים. למדתי פה הרבה הערב מהדוברים, אבל אני לומד הרבה מהקהילה, מעצם רצונם שיעמוד בראשם. רב, ולו חפלו במילי לשמי. נעסוק קצת בעניין אהבת תורה ויראת שמיים. מתוך אהבת תורה תבוא יראת שמיים, ויראת שמיים תוסיף באהבת תורה וחוזר חלילה. מהי אהבת תורה? בפרשה שקראנו אתמול, קראנו הלוחות ראשונים ולוחות שניים. לגבי לוחות ראשונים זה פשוט, כתובים באצבע אלוקים, והמכתב נכתב אלוקים מוכרות על הלוחות. אך מה לגבי לוחות שניים? מי כתב לוחות שניים? אנו יודעים שמשה פסל את הלוחות, אבל מי כתב? הרי מצד אחד כתוב, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים. מצד שני כתוב, כתוב לך. פסוק שלישי אומר, ויכתוב. מי כתב את הלוחות השניים? יעוין ברמב"ן על התורה, לא נעריך בדבר. אבל אולי אפשר להציע שלוחות שניים נכתבו על ידי משה בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, וכיוון ששלוחו כמותו, הרי ששתי האפשרויות נכונות. הם נכתבו על ידי הקדוש ברוך הוא ביד משה. והנקודה הזאת היא נקודה חשובה. כאן אפשר היה לפלפל קצת בסוגיה של שליחות. בכוונה השמטתי כמובן את המילה אדם, שלוחו של אדם כמותו, וכאן זה לא שלוחו של אדם. וחקרו האחרונים מה גדר השליחות, האם שליחות הכוונה שהשליח מזוהה עם המשלח, או שהוא רק מקבל סמכויות מאת המשלח ומייחס אליו את פעולותיו. זה שלוחו של אדם כמותו, אבל שליחו של הקדוש ברוך הוא זה בוודאי לפי הצד השני של החקירה, כך נראה. מכל מקום, מהו הרעיון
החשוב שיש כאן, שמשה כותב את התורה בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. הרי כתוב, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים, הרי מגיעים בסופו של דבר לאותה מסקנה. הדברים הם אותם דברים, ואני מודע להבדלים שדנו בין לוחות ראשונים ללוחות אחרונים, אבל כתוב מפורש אומר את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים. כאן למדנו לימוד גדול, והדברים מפורסמים, שלוחות שניים לימדו אותנו שהאדם צריך לעמול בתורה. התורה איננה מסורה כפי שהיא, אלא האדם צריך לעמול בתורה ולחדש בתורה, ומתוך עמלו וחידושו יגיע בסופו של דבר לא אל יצירה אנושית, אלא יגיע אל כוונתו של הקדוש ברוך הוא. ועדיין צריך לשאול, מדוע? אם הקדוש ברוך הוא מעוניין שנקיים את מצוותיו, שיצווינו ונעשה, נעשה ונשמע. מדוע צריכים את התהליך הזה שהאדם עמל בשביל להגיע לתורה? בנפש החי, דברים מפורסמים, לימוד תורה לשמה, לשם התורה, להוסיף לקח ופלפול, הוא מסביר שם לשם התורה פירוש הדבר, למען התורה, התורה צריכה שנעזור לה, שתתפתח ותתרבה. מדוע? אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, יצווה ונעשה. רמח"ל מדגיש, מדבר על דברים שנאמרו כבר לפניו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על מנת שיהיה לטובו על מלאכות. וכדי להעניק לאדם את הטוב, חייב האדם לעמול כדי לזכות בטוב הזה בעמלו, שלא יהיה בבחינת נהמה דקיסופה. מקשים העולם, הקדוש ברוך הוא הרי כל יכול. יברא הקדוש ברוך הוא אדם שאיננו מתבייש מאכילת נהמה דקיסופה. יקבל לחם חסד ולא יתבייש, ויהיה זה טוב מושלם שלא מושלמים בלי עמל. אפשר לדייק בדברי רמח"ל בדרך השם, שמעיינים שם, ונסביר את הדברים בדרך שאני מקווה שזו כוונתו, אולי באיזשהו כיוון שהולך לקצה השני. בעולם ההלכה אנחנו יודעים שהגזלן משיב את הגזלה אשר גזל, ולכן אם הוא עשה שינוי בגוף הדבר, הרי שהוא קונה את הגזלה והוא מחזיר הכסף. מה לימדה אותנו כאן התורה? שינוי מעשה בדבר קונה. התורה לימדה אותנו שהקניין הגדול מכל הקניינים זה הקניין של יצירה. אדם שקונה דבר קיים על ידי מעשה הקניין שמפורטים בהלכה באופנים השונים, זהו קניין חיצוני לאדם. אבל כאשר אדם יוצר דבר, הרי שחלק ממנו נמצא בתוך הדבר. כשחלק ממנו נמצא בתוך הדבר, זהו הקניין המהותי, לא הקניין החיצוני. זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא כשברא אותנו כאן בעולם הזה לעמל, על מנת שנזכה בטוב הזה שיהיה בבעלותינו האמיתית. הקדוש ברוך הוא נותן לנו תורה שאנחנו חייבים להיות שותפים ביצירתה על מנת לקנות תורה. כאשר אדם קונה תורה בעמלו, אז הוא גם אוהב תורה. אני לא רוצה להאריך יותר מדי, אבל בכל אופן אני רוצה לגעת במילים ספורות בדרשה של המלבי"ם. המלבי"ם מדבר על המן שירד במדבר, לא המן של חודש אדר. הגמרא ביום המפורסמת מחלקת את עם ישראל לשלוש כיתות, כאלה שליקטו את המן במחנה, כאלה שהיו צריכים לצאת וללקוט, וכאלה שהיו צריכים לשוט וללקוט ממרחק. כאלה שעבורם ירד לחם מן השמיים, כאלה שעבורם עוגות, דהיינו, בצק שיכולים קפוא ורק צריך להפות בתנור, אבל עדיין צריך להפות אותו, וכאלה שהיו צריכים לטחון בפרור ולעשות את כל תהליך האפייה מההתחלה. הראשונים בשלוש הקבוצות אלו הצדיקים, אחר כך הבינוניים והרשעים.
נדמה לי להסביר את כוונת דבריו של המלבים באופן הבא. אני לא בטוח שהוא אומר את כל הדברים האלה שם, אבל נדמה לי שכך כוונתו. למעשה, באופן, בפועל, לכולם זה היה אותו דבר. כולם היו צריכים לצאת מהעורף וללקט את המן ולהכין לנו אוכל. אבל האנשים שבפעם הראשונה שירד להם מן התפעלו ממנו התפעלות יתרה וראו שהם מקבלים לחם מן השמיים, אחרי יומיים ושלושה וארבעה ימים התרגלו, וזאת הייתה העבודה שלהם. מה עושים ביום עבודה? קמים בבוקר, לובשים בגדי עבודה ויוצאים ללקט מן. אז בזכות מה יש לנו אוכל? בזכות שיצאנו החוצה וליקטנו ויש לנו עכשיו מזון. אלה היו הקאט השלישית, שהם ראו את עצמם שתים ומלקטים, הם ראו את עצמם טוחנים ומכינים. הצדיקים זכרו כל העת שגם כאשר הם עמלים, הם בסופו של דבר אוכלים לחם מן השמיים. ואז כאשר ישראל נכנסים לארץ והמן פוסק, ואוכלים מעבור הארץ, הצדיקים האלה יכולים היו להמשיך ולאכול לחם מן השמיים גם כאשר הם מקיימים בזיעת אפיך תאכל לחם. אותו עמל שיש לנו ביצירת התורה, שבסופו של דבר מגיעים לאהבת השם, לדבקות בתורתו, ועל הדרך זוכים להבין מהו המעין, התחלה, קצה של שכל אלוקי, הדבר הזה מלווה אותנו גם בימי החולין. אז הרי שיש לנו אהבת תורה שמובילה ליראת שמיים בכל מעשינו. אולי זהו הדבר שמאפיין את קהילת שירה חדשה. והקהילה הזאת, בעזרת השם, התפילה שלי שיסייעו לי שנוכל לחיות חיים של אהבת תורה ויראת שמיים בעזרת השם. תודה רבה לכל הבאים, תודה רבה למארגנים, תודה רבה למנחה, הרב דורון שליטה, מלאכת מחשבת. בעזרת השם, נגדיל תורה ונאדיר אהבה תורה יראת שמיים.